אנחנו ממשיכים, ועכשיו אנחנו ננסה לדבר קצת על סוגיה שמצידה רבים מאיתנו, המוסריות שלנו כישראלים. הלינץ' בבאר שבע באותו אריתראי הוא רק דוגמה אחת ורק סימן שאלה אחד. אבל השאלה הגדולה יותר היא האם התקופה הזו של הטרור, ההסלמה בשיח, הנרטיב המאוד מאוד קיצוני שאנחנו נושאים איתנו ביום יום, האם זה הופך אותנו לפחות טובים, לפחות או לגויים, כמו שהיינו רוצים להיות. שניים כאן איתנו, הרב גלעד קריב, שלום לך אדוני. שלום. מהתנועה הרפורמית, ואלון שוורץ, ראש אגף מדיניות של תנועת אם תרצו, שלום לך אדוני. אני השתמשתי, הרב קריב, במילים קשות מדי, אולי הגזמתי, אני ביקורתי מדי כלפי מה שקורה לחברה הישראלית? לא, ממש לא. אני חושב שהעובדות מדברות בעד עצמן. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד קשה. ואין ספק שישנם גם רגשות של פחד וגם רגשות של כעס בלב כולנו. אנחנו סופרים וקוברים את מתינו יום אחרי יום. אבל דווקא בתקופה כזו נבחן החוסן המוסרי של חברה. החוסן המוסרי לא נבחן בימים של שגרה ושל שקט. ומשהו רע עובר על החברה הישראלית. ומי שעוצם את העיניים פוגע בחוסן הלאומי שלנו לא פחות ממי שעוצם את עיניו למה שקורה בזירה הביטחונית. אבל אולי זה קשור לזה, אלון, שאנחנו באמת עוברים תקופות קשות בזה, בזו אחר זו. נכון, תראה. וזה לא פשוט להתמודד עם התקופות האלה. אני, כן, תרשה לי אולי לחלוק. אני חושב שהחברה הישראלית מתמודדת עם האתגר הטרור שהיא חווה מעל ל-100 שנים, כן? זה לא רק הגל הזה, בצורה די מופלאה כחברה, כחוסן לאומי, כמו שאמרת. וגם האירועים האחרונים מוכרחים פעם אחר פעם שדווקא החברה הישראלית מתמודדת עם גל טרור שהיא לא ידעה, כי אם זכור לנו מהאינתיפאדה השנייה, האתגר היה באמת ביטחוני של כוחות הביטחון לעצור את אותו מפגע, את אותו טרוריסט שבא להתפוצץ באוטובוסים או בבתי קפה. ודווקא היום האתגר הוא לאזרחים הרבה יותר קשה, כי אנחנו מסתכלים ימין ושמאל בתחנות המרכזיות, באוטובוסים, ברחובות הערים, וחושדים, כן, האווירה היא אווירה לא נעימה, אווירה של טרור. אבל מפה, אלון, ופה עכשיו הנקודה החשובה, מפה, מהתחושות הרעות האלה ועד לחציית קווים מסוימים, שאנחנו כחברה, כבני אדם, לא היינו רוצים לחצות אותם. כן, נכון, בוודאי שיש קו אדום כחברה ומה שראינו בתחנה המרכזית בבאר שבע. עבר שם הקו האדום, בוודאי. אבל בואו רגע עוד פעם, צריך לראות. אבל זה לא רק שם. יש פה פייסבוק, זה בשיח, זה באלימות, זה אנשים שמולבשים במדים של נאצים, כי הם לא מסכימים לחלוטין עם הנרטיב המסוים. אבל שוב, תרשה לי לחלוק ותרשה לי שוב פעם, לאן אנחנו צריכים להפנות את הזרקור? הזרקור לצערי צריך להיות, לא לצערי, הזרקור צריך להיות מופנה לעבר הטרור הערבי. כי גם, שוב פעם, כל מקרי האלימות שאתה מדבר עליהם, אם זה בחברה ואם זה בשיח, הכל כתוצאה בסוף מהטרור הערבי שתוקף את מדינת ישראל. יש פה קלות דעת ועצימת עיניים. בוודאי שהזרקור ותשומת הלב שלנו כחברה צריכה להיות מופנית לטרור ואיך עוצרים אותו, ובזה אין מחלוקת. ומי גורם לו את הטרור? לא רק איך לעצור אותו. הכל נכון. יש את ההסתה. אבל בדיוק מכיוון שאתה אמרת שהטרור מלווה את המעשה הציוני כבר 100 שנים, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לומר קודם נפתור את בעיית הטרור שממש לא הולכת להיפטר מחר בבוקר, ואז נטפל במוסריות שלנו. עכשיו תראה, כאשר במדינת ישראל רב שמקבל את שכרו מקופת הציבור, ואני מפנה את כולנו לדף הפייסבוק של לשכת רב העיר צפת, כששם רב שהוא פקיד ציבור, שהוא עובד ציבור, אומר שצריך להעמיד לדין שוטרים וחיילים שלא מבצעים וידוי הריגה במחבל שנתפס, כאשר הרב בן ציון מוצפי מבחירה רבנים הספרדים בישראל אומר שצריך להחזיק בראשו של מחבל אחרי שהוא נתפס ונוטרל ולחבוט בראשו עם מות עד שמרצצים את ראשו, אז יש לנו בעיה. לא, אנחנו, ויש לנו בעיה גם שיב, כאשר פרופסור גם, שלמה זנד משתתף אתמול בהפגנה שבהם קוראים קריאות שמדינת נכון, טרור ממטולה עד רפיח. נכון, יש בעיה נכון, וצריך לטפל בזה, נכון, אנחנו לא חולקים על זה. השאלה אבל לא לאן אתה מפנית לזרקור לרבנים לא או גם למרצים. כמו שאני לא מוכן להתעלם מפרופסור שלמה זנד, אני לא מוכן להתעלם מהתבעמות השיח במדינת ישראל ומאלימות כבושה ברשתות החברתיות. וצריך לומר שמה שראינו בבאר שבע הוא בעצם המימוש של מה שאני בטוח גם אתה וגם אני קוראים כל יום בדפי אבל הפייסבוק. אבל תנו לי רגע לשפוך אותי בשמן לדיון על המלהיב הזה והחשוב הזה. אלון, נתחיל איתך. תשמע, אם אנחנו
נאשים לצורך העניין את הפלסטינים או את הטרוריסטים בזה שאנחנו מתבהמים, כפי שאומר הרב קריב. ואנחנו הופכים ליותר ויותר קיצוניים בתגובות שלנו, בחוסר הסובלנות שלנו. האם לא ניתן לומר שהם ניצחו? לא, בוודאי שלא. אם אנחנו נגיד, זה בגללם, אז הם ניצחו אותנו. הרי כל ההבדל הוא בינינו לבינם, זה שאנחנו אחרים, שונים מהחיות האלה שסובבות אותנו. אחד, בוא נתייחס אליהם כבני אדם, וזה לדעתי אחד הדברים שאנחנו לא עושים. טרוריסטים, אני לא מתייחס לבני אדם. אבל זה לא טרוריסטים, הם יוצאים מחברה. הם מחלקים סוכריות, כן, במזרח ירושלים, ברגע שיש פעולת טרור. הם מסיתים בבתי ספר בבית חנינה. היום בבוקר שמענו על, כן, הצגה שם שמסיתה נגד חיילים. סטודנטים שלומדים איתי בקורסים בתל אביב, בירושלים, מסיתים נגד חיילים. כמו שאמרתי, מרצים מסיתים, מרצים ישראלים, יהודים. כלומר, יש פה הסתה, זה חברה, אי אפשר להסתכל עליהם ולהגיד, זה טרוריסט, מפגע בודד, הוא יוצא מתוך חברה. אנחנו לא נהיה יותר חזקים כחברה, אבל אנחנו חברה חזקה. אם נתגבר על היצר, ועל אדם הרותח, הוא מבעבע, אין ספק, אצל כולנו, ונגיד, אנחנו נלחם על זה שנהיה שונים. בוודאי. בתכלית השוני. בגלל זה יש ביקורת ברגע שהיה את האירוע הזה, יש ביקורת מקיר לקיר. הבעיה היא שברגע שהיה את האירוע. לא, וגם לפני, ובגלל זה אירוע בודד, זה אירוע בודד, חברים. קודם כל זה לא אירוע בודד. חברים, זה לא אירוע בודד. היו עשרות תקיפות אלימות בימים האחרונים של אזרחים ערבים במדינת ישראל, ואזרחים ערבים... כן, אבל אלים שהיה רק אחד, וגם במקרה, אני לא מניח שזה קרה בגלל שרצו לחסל תאריך ליה מסכנת. תקשיב, מכיוון שאני לא בצד שמקטרג על החברה הישראלית, אלא אני בצד שדואג לחוסן של החברה הישראלית, אז אני לא צריך להגזים. אני בא ואומר את הדבר הבא. החברה הישראלית, מכיוון שאתה צדקת, שאמרת שזו תופעה שאנחנו מתמודדים איתה, תראה מה קרה לחברה הישראלית. כולנו גדלנו על האתוס של הלמד A, של אותם 35 לוחמי פלמח שבגלל שלא נטלו את חייו של רואה ערבי, נטלו חייהם. פעם זה היה האתוס של החברה הישראלית. ההבדל, אתוס השוני. אתוס שמדבר על תואר אבל הנשק. אבל יש גם את שרלי שלום שב-1990 נרצח כי הוא לא חיסן מחבל. נכון, והאתוס של החברה הישראלית היה אתוס שהחוסן שלנו מורכב מיד ברזל נגד המפגעים, נכון. אבל גם מידה איתנה על ערכים המוסריים שלנו, ואנחנו אנחנו למעשה לא מבינים שהלינץ' לא סתם ככה קרה. אנחנו חיים בחברה שמרשה לעצמה לדרדר את השיח, ולא משולי החברה, אלא מהמנהיגים הרוחניים והחינוכיים שלנו. תגובה אחד. לא, שוב, אני חושב, אני לא רוצה להצטרף לפסטיבל, בוודאי שצריך לבקר את החברה הישראלית, אבל אני חושב כחברה אנחנו מאוד חוסן מוסרי, מאוד גבוה. אנחנו שוב חווים גלי טרור שאף מדינה, אף עם לא חווה כל כך הרבה זמן, ולכל זאת, הדו-קיום, אם זה בירושלים, אם זה ביפו, בחיפה, בשאר מקומות, המצב הוא סך הכל טוב, אז בואו לא נהפוך את עצמנו לחיות אדם, אנחנו חברה מאוד חזקה וחשוב שנשמור על זה. אלון שוורצר, הרב גלעד קריב, אני מאוד מודה לכם, רבותיי, תודה. תודה.